אוקיי, אני שוב שאלו אותי הרבה בהפסקה, אני בשנייה קצרה מתייחס למקרה הזה. כש-H הולך סתם ל-0, אז ל-1 חלקי H, זה לא משנה שרשום פה X0, X0 זה מספר קבוע, ל-1 חלקי H אין גבול. אתם מדמיינים בראש את 1 חלקי H? נכון, מישהו עושה ככה, נכון? 1 חלקי H אין לה גבול כש-H הולך ל-0. כש-H הולך ל-0 פלוס יש לה גבול והוא אינסוף, ואז זה בסדר. וכש-H הולך ל-0 מינוס, אז יש לה גבול והוא מינוס אינסוף, וזה גם בסדר, צריך איזה הצדקונת שם. בסדר? וכיוון ששניהם יוצאים אותו דבר, אז הם שווים, ולכן זה הגבול, ולכן הכל בסדר. אבל חייבים את ההפרדה הזאת, אוקיי? אי אפשר להבליע את זה ולהגיד כש-H הולך ל-0, כי זה לא נכון, אוקיי? טוב. אז הנה המשפט הראשון שלנו בענייני נגזרות. משפט. אם F גזירה ב-X0, אז F רציפה ב-X0. כלומר, התכונה הזאת של להיות גזירה, שנמדדת על ידי קיום איזשהו גבול, מבטיחה רציפות שגם היא נמדדת על ידי קיום איזשהו גבול. זוכרים? אבל זה לא אותו גבול. אוקיי. הוכחה. F גזירה ב-X0, מה זה אומר? זה אומר שקיים וסופי תמיד הגבול לים F של X פחות F של X0 חלקי X פחות X0 כש-X שואף ל-X0. זאת הגדרת הגבול. נסתכל על הביטוי F של X פחות F של X0. אם אני אראה שהביטוי הזה שואף ל-0 כש-X שואף ל-X0, סיימתי. מסכימים? זה להגיד רציפות. אם זה שואף ל-0, זה להגיד שזה שואף לזה, זה רציפות, לפי הגדרה. האם כולם מסכימים לזה? בסדר? אז מה זה הביטוי הזה? אני אכתוב אותו F של X פחות F של X0 חלקי X פחות X0 כפול X פחות X0. למה? כי על זה אני יודע להגיד משהו. נכון? כש-X שואף ל-X0, החבר הזה שואף למה? למה שואף הדבר הזה כש-X שואף ל-X0? לאיזשהו מספר, אני יודע מה הוא, אבל זה לא כל כך חשוב. הפואנטה היא שיש לו גבול, נכון? למה שואף הדבר הזה כש-X שואף ל-X0? למה זה שואף? ל-0. אז מה עם המכפלה? נסתכל על, נשלח לפה, נסתכל על, ולכן המכפלה, כש-X שואף ל-X0, שואפת ל-0. כלומר, מה הראינו? הראינו שהגבול של F של X פחות F של X0 הוא 0 כש-X שואף ל-X0. כלומר, הגבול של F של X הוא F של X0. זה ההגדרה של רציפות. אז נכתוב את זה. כלומר, הגבול של F של X הוא F של X0, כש-X שואף ל-X0, כלומר, F רציפה ב-X0 לפי הגדרה. בסדר? אוקיי. הערה חשובה, הערה, וגם היא טעות די נפוצה, ההפך לא נכון. כלומר, לא כל פונקציה רציפה היא גזירה, אוקיי? אז יש דוגמה קלאסית, אני תכף ארשום אותה, אבל אני רוצה גם להגיד מה האינטואיציה לגזירות. מה האינטואיציה לרציפות כבר דיברנו די הרבה, נכון? זה היכולת לצייר בלי להרים את הטוש מהלוח, נכון? זה האינטואיציה לרציפות. אז
מה האינטואיציה לגזירות? נכון, שאין שפיצים. למה? כי הגזירות, כשאני חושב על גזירות, אז אני חושב על משהו שהוא חלק. בואו תסתכלו על הלוח הזה גם בבית, שם, פה. איו. תודה. כשאני חושב על משהו גזיר, אני חושב על משהו שבכל נקודה יש לו משיק. אוקיי? כלומר, אני חושב על משהו שהוא חלק כזה באופיו. אוקיי? אינטואיציה בלבד. אוקיי? אם יש לו שפיץ, אם יש פתאום, אם יש משהו כזה, אז אני לא יכול להגדיר את השיפוע בנקודה הזאת, נכון? תמיינו שאני שם פה קו, הוא מתנדנד, כן? ככה בונים נדנדה. נכון? בסדר? אינטואיטיבית זה ברור? אז זה האינטואיציה. אז הדוגמה באמת תהיה דוגמה כזאת, תגבה את האינטואיציה הזאת. הנה הדוגמה. ההפך לא נכון. דוגמה, מה דוגמת השפיץ הקלאסית? נכון, f של x שווה ערך מוחלט x. אז מה אני רוצה להראות? למה זו דוגמה? דוגמה למה? אוקיי, מישהו עושה לי ככה, נכון, זו דוגמה לשפיץ. נכון, פונקציה שהיא רציפה בנקודה, בנקודה 0, אבל לא גזירה. אז זה האינטואיציה, למה בשפיץ אין נגזרת. אז רציפה בכל נקודה, וגם ב-x שווה 0, זה אנחנו יודעים, נכון? כי הגבול מימין שווה לגבול משמאל, שווה לערך בנקודה שווה 0. מסכימים? אוקיי. אבל אינה גזירה ב-x שווה 0, את זה אנחנו עוד לא יודעים, את זה אנחנו צריכים להראות. נכון? אז בואו נראה את זה. איך אני מראה את זה? הגדרה. הגבול... וואה, עכשיו יצא לי איזה שמונה רגליים לאם הזאת. הגבול, אוקיי, הגבול כש-X, איפה הציור? הנה הציור. הנה ערך מוחלט. הגבול כש-X שואף ל-0 משמאל, X שואף ל... 0 פלוס של מה? איזה גבול אני רוצה לחשב פה? f של x פחות f של x 0 חלקי x פחות x 0. נכון שזה הגבול שאני רוצה לחשב? בסדר? אני מדבר על אין נגזרת. אני צריך להראות שאין את הגבול שמגדיר את הנגזרת. נכון? אז הנה הגבול שמגדיר, ולמה אני צריך לחלק אותו למקרים? בגלל הערך מוחלט הזה, ששונה אם אני על איקסים חיוביים או על שליליים. נכון? כולם רואים מה אני עושה? אז למה זה שווה? כש-X שואף ל-0 פלוס, אז מה זה ערך מוחלט של X? X, אז זה הגבול. X שואף ל-0 פלוס. X פחות 0, חלקי X פחות 0. מה זה? 1. נכון? זה גם הגיוני, נכון? כי השיפועים פה הם... אחד. מסכימים? מה עם הגבול כש-X שואף ל-0 מימין? של ערך מוחלט X פחות ערך מוחלט 0 חלקי X פחות 0. זה הגבול. X שואף ל-0 מימין. סליחה, משמאל. מה זה ערך מוחלט X עבור X'ים משמאל ל-0? זה X'ים שליליים. זה מינוס X מינוס 0 חלקי X מינוס 0. וזה מינוס 1. אז הגבול הזה שמגדיר את הנגזרת, הביטוי הזה, לא קיים. כי הגבול מימין והגבול משמאל אינם שווים. אז אין נגזרת, באפס. מסכימים? בסדר? כולם? שאלה, כן. שהמינוס... האם אתה מסכים שזה הביטוי שאני רוצה לחשב לו גבול? כן. אוקיי. X זה X. לא נוגע בו. הוא שלילי, זה אני יודע בלב. אבל אני לא נוגע בו. לא, אם אני אשים פה מינוס, הפכתי משלילי לחיובי, נכון? מה זה ערך מוחלט X? ה-X'ים הם שליליים פה, נכון? מה זה ערך מוחלט של מינוס 5? 5, כלומר, אני צריך לשים לו מינוס ל-X. זה מה שעשיתי.
בסדר? כולם? אוקיי. אז זה לא נכון, לא נכון שרציפה גורר גזירה, מה כן נכון? הערה. מה כן נכון? זה תמיד כשיש לנו משפט, הנה המשפט שהוכחנו, שגזירה היא רציפה, מה אני כן יודע? לא רציפה. לא רציפה, גורר לא גזירה. זה לוגיקה, נכון? A גורר B, לא B גורר לא A. אז ההערה, F לא רציפה, ב-X0 גורר F לא גזירה. ב-X0. זה תמיד נכון. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה לרשום את ההגדרות שצפינו שהם יגיעו מתישהו, של נגזרת מימין ונגזרת משמאל, ואין בהם שום הפתעה, זה פשוט הגדרת הנגזרת, רק לשים את הפלוס או המינוס. זה שימושי לפעמים, שרוצים לדבר על קצה של קטע, אז נגזרת מימין, מימין, F, זה הסימון, F טאג פלוס ב-X0, זה הגבול כש-X שואף ל-X0 פלוס של F של X פחות F של X0, חלקי X פחות X0, ונגזרת משמאל, F טאג מינוס ב-X0, זה הגבול ש-X שואף ל-X0 מינוס F של X פחות F של X0, חלקי X פחות X0. כמובן מה? בתנאי שהגבול קיים. נכון? בתנאי שהגבול קיים. אז אם קיים הגבול, אז ככה אני מגזיר נגדרת. מגזיר נגדרת, מגדיר נגזרת מימין ונגזרת משמאל. אוקיי. אז הנה עוד משפט, כללי גזירה. אז את המשפט הזה ראינו. עכשיו אתם בטח זוכרים את זה מתיכון, ובטח זוכרים. שאריתמטיקה של נגזרות היא לא כמו אריתמטיקה של גבולות. זה לא נכון, למשל, שנגזרת של מכפלה זה מכפלת הנגזרות. נכון? יש נוסחה. וזה לא נכון שנגזרת של מנה היא מנת הנגזרות. אוקיי? אז בואו נכתוב את זה ונוכיח את זה. אז משפט. כללי גזירה. אז נניח כי F ו-G גזירות באיזושהי נקודה X0, אזי, זה מתחיל טוב, F פלוס G טאג ב-X0, זה F טאג ב-X0 פלוס G טאג ב-X0. בסדר? האמת, אפשר לשים אפילו פלוס מינוס באותו כסף. בסדר? אז לסכום ולהפרש זה כן מתנהג ילד טוב ירושלים. מה עם כפל בקבוע? מה זה CF טאג ב-X0? זה C פעמים F טאג ב-X0. אז גם לכפל בקבוע, הכל בסדר. בסדר? הדרכים נפרדות כשמדברים על כפל ומנה. אז אם יש לי מכפלה של פונקציות, FG טאג ב-X0, אז F, זוכרים את הנוסחה? F טאג G ועוד G טאג F. אוקיי? אז זה F טאג X0 G ב-X0, בלי הטאג, ועוד F ב-X0
נזיז את השלוש, כפול G tag ב-X0. בסדר? זו הנוסחה לכפל, סליחה, לנגזרת של מכפלה, ונגזרת של מנה F חלקי G tag. אולי אני לא אכתוב את ה-X0ים, כי זה קצת מטשטש את ה... את מה שכתוב, ואז קשה לזכור את זה, כן? פה צריך לזכור F tag G ועוד F G tag. בסדר? אז מה זה F חלקי G tag? זה F tag G מינוס F G tag חלקי G בריבוע. אוקיי? ומה המגבלות כמובן? G שונה מ-0. בסדר? אוקיי, אז 1 ו-2 ההוכחות שלהם נורא קלות, הן מיידיות מהגדרת הגבול. בואו נוכיח את 3. לא, לא, לא מהגדרת הגבול, מהגדרת הנגזרת. הנגזרת מוגדרת על ידי גבול, והגבולות האלה מסתדרים יפה עם כפל ו... עם חיבור וכפל בקבוע. אז הוכחת 3... אז בואו נתאפס רגע, מה אני רוצה להוכיח? אני רוצה לחשב את הנגזרת של FG, נכון? מה זה הנגזרת של FG? אז אני רוצה את הגבול, אני אעשה חץ הולך לגבול בסוף, אז אני אכתוב רק את הביטויים האלגבריים. אני רוצה את FG ב-X0 פלוס H, פחות FG ב-X0 חלקי H, נכון? אז אני רוצה את הביטוי F ב-X0 פלוס H, G ב-X0 פלוס H, זה המכפלה ב-X0 פלוס H, פחות F ב-X0, G ב-X0, זה המכפלה ב-X0, גשפט חלקי H. אני רוצה את הגבול של זה כש-H הולך ל-0, מסכימים? זה הנגזרת של המכפלה, נכון? תפזלו ללוח ההוא, שם עוד מופיעה ההגדרה, תגידו לי אם אתם מסכימים שזו הגבול של זה כש-H הולך לאפס, זה נגזרת של המכפלה. בסדר? אוקיי. ה-H הזה קצת מפריע, אני אכתוב אותו 1 חלקי H, ואת כל השאר אני אשים בסוגריים, כמה גדולים מאוד, עד הקצה. ואיך אני, זה שוב פעלול שכבר ראינו, איך אני, אם יש לי הפרש כזה, מה לדעתכם אני אעשה? נכון, אוסיף ואחסיר כדי שיהיה לי בדיוק את ההפרשים שאני יודע. יפה מאוד, יפה מאוד. אז אני אשאיר את הביטוי הראשון, F של X0 פלוס H, G של X0 פלוס H. אחסיר את F של X0 כפול G של X0 פלוס H. אוסיף אותו חזרה כדי לא לשנות כלום בסך הכל. ואז אחסיר את האחרון, F של X0, G של X0. בסדר? מישהו מופתע? לא, נכון? אתה מופתע? וואלה. רגע. אז למה דווקא את זה, לפי השורה הבאה? אבל זה כבר משהו שראיתם, אוקיי? אז זה אמור לא להפתיע. אז את 1 חלקי H בואו נשאיר פה רגע. יודעים מה? לא נשאיר, אני אכניס אותו בדיוק איפה שאני צריך אותו. אז G של X0 פלוס H, אתם רואים שהוא מופיע בשני הגורמים האלה? בואו נוציא אותו החוצה. G של X0 פלוס H. ומה נשאר? נשאר F של X0 פלוס H מינוס F של X0 חלקי H. האם אתם מסכימים שמשני הגורמים הראשונים זה מה שנשאר לי? רואים? ולמה זה טוב? כי מה זה? זה לא נגזרת, זה ישאף כש-H שואף לאפס לנגזרת, נכון? מה עם הביטוי השני? מהביטוי השני אני אוציא החוצה F של X0 ואשאר עם G של X0 פלוס H מינוס G של X0 חלקי H. האם כולם מסכימים?
בסדר? זה גם ענה ללמה, נכון? ענה ללמה. אוקיי. אז בואו נראה מה קורה. עכשיו אני רוצה לקחת את H ל-0, נכון? בואו נראה מה קורה. למה זה שואף כש-H הולך ל-0? ל-F tag ו-X0. זו בדיוק ההגדרה, נכון? למה זה שואף כש-H הולך ל-0? ל-G-Tag ב-X0. איך אני יודע שהן קיימות בכלל? נכון, זה הנתון של המשפט, ש-F ו-G גזירות ב-X0. תסתכלו רגע על המשפט, נכון? למה זה שואף? זה קבוע, נכון? אז כש-H הולך ל-0, זה שואף לעצמו. מסכימים? מה עם זה? למה זה שואף כש-H שואף ל-0? למה? יפה מאוד. כש-H שואף ל-0, זה הבתוכו שואף ל-X0, ולכן G של זה שואף ל-G של X0, אבל פה יש אמירה לא טריוויאלית, יש פה משפט. בגלל שהיא גזירה, וזה נתון, היא גם רציפה לפי המשפט הקודם. ולכן זה נכון. אז זה כי G גזירה, ולכן רציפה. בסדר? ובסך הכל, כל הדבר הזה שאף לנו למה? F tag G, F G tag. אז כש-H הולך ל-0, מרוב שכתבתי את זה גדול ויפה שתוכלו לראות, לא נשאר לי מקום. אבל נשאר, זה רק עניין של פונט. אז זה שואף ל-F tag G פלוס F G tag. זה לא נורא, כי זה כתוב באמירה של המשפט, אז אתם יודעים מה צריך להיות כתוב פה. בסדר? שאלות. למה זה הגבול שאני רוצה לחשב? בוא נלך רגע להגדרה, תסתכל פה על ההגדרה. אני רוצה לחשב את הגבול הזה, אבל לא עבור F, עבור FG. נכון? אני רוצה את הגבול של המכפלה. זה FG פה, פחות FG פה. מה זה FG בנקודה? זה F בנקודה, G בנקודה. ככה הגדרנו מכפלה של פונקציות. מה זה FG ב-X0? זה F ב-X0, G ב-X0. לא דילגתי עליו, כתבתי אותו. וזה מה שזה. בסדר? עוד שאלות? אוקיי. אז את הנגזרת של המנה אני לא הוכיח, אותו סוג של פעלוליישן. ואני רוצה לכתוב, בואו נראה מה מצבנו, בסדר? אני רוצה לכתוב עוד משהו שהוא בעצם גם כלל גזירה, אבל אני אתן לו את הכבוד ואכתוב אותו כמשפט נפרד. אז משפט, מישהו מנחש מה הולך לבוא עכשיו? נגזרת של הרכבה, איך קוראים לזה? כלל השרשרת, נכון. אז כלל השרשרת אומר איך גוזרים הרכבה, גם פה יש נוסחה. הקטע עם זה, שלעשות את זה זה נורא קל, הנוסחה לפעמים יותר מבלבלת מאשר הדוגמאות, אוקיי? אז אני אכתוב את זה, ואז נעשה כמה דוגמאות ותראו שבעצם זה בול הנוסחה, ויכול להיות שרובכם כבר פשוט יודעים לעשות את זה במילא. אז אם F גזירה ב-X0, F גזירה ב-X0, ו-G גזירה, איפה? נכון, ב-F של X0. נכון? אני מרכיב אותן. נכון? אז G צריכה להיות מוגדרת על, איפה, על התמונה של F, נכון? אז G גזירה ב-F של X0. אז G מורכב על F, tag ב-X0, G של F, הרכבה. זה
קחו את G, תגזרו אותה בנקודה F של X0, ותכפילו את זה ב-F גזורה בנקודה X0 עצמה. אוקיי? איך קוראים לדבר הזה? נכון, לזה נהוג לקרוא נגזרת פנימית. כי זה הנגזרת שלה בתוכו, רואים את זה? אז קוראים לזה נגזרת פנימית. אוקיי? הכל טרמינולוגיה מאוד מוכרת. אוקיי. אז היו לנו קודם כל מיני דוגמאות, נכון? ראינו את שורש, ראינו את לן, ראינו את סינוס, ראינו פונקציה קבועה. בואו נמשיך עכשיו עם דוגמאות. הדוגמה הבאה תמחיש את זה למשל. אז אני רוצה, מישהו עקב אחרי המספור? לאן הגענו? ל-4? ל-5? עשינו 5? אז זה 6. אז הנה, המשך דוגמאות. המשך דוגמאות. 6 או 5, נו? 6, בסדר. אז F של X שווה קוסינוס X. אין בעיה לעשות את זה כמו שעשינו סינוס, עם נוסחת הפרש קוסינוסים, אוקיי? אבל אני רוצה לעשות זה אחרת, עם זה. אז מה זה קוסינוס X? טאג. זה מה שאני רוצה. אז פעלול כדי להמחיש את זה. אז האם אתם מסכימים שקוסינוס זה אותו דבר כמו סינוס של X פלוס פאי חלקי 2? איך נראית קוסינוס? תסתכלו רגע פה, איך נראית קוסינוס? ככה, נכון? איך נראית סינוס? גם ככה. אבל זה מבלף קצת שאני עושה את שתיהן ככה, כי אחת היא ככה והשנייה היא ככה, נכון? מה זה הזזה הזאת? זה בדיוק הזזה בפאי חצי, נכון? רואים את זה? אז קוסינוס, בלי קשר לטאגים, קוסינוס זה כמו סינוס של X מוזז. מסכימים? בול. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה לגזור את זה. האם אתם רואים שיש פה הרכבה? זה סינוס של X ועוד פאי חצי. אז זאת הפונקציה החיצונית, זאת G, וזאת הפונקציה הפנימית, F. F של X זה X ועוד פאי חצי. רואים את זה? איך אני גוזר הרכבה? אני עושה כלל השרשרת. שרשרת. מה אומר לי כלל השרשרת? הוא אומר, קח את הפונקציה החיצונית, שים לה טאג. הנה הפונקציה החיצונית, שמתי לה טאג. איפה? בבתוכו, אל תיגע בבתוכו. X פלוס פאי חצי. מסכימים? זה מה שכתוב פה. הפונקציה החיצונית, טאג בבתוכו לא נגוע. כפול הנגזרת שלה בתוכו. X פלוס פאי חצי, טאג. בסדר? כולם? מה אני מקבל? מה הנגזרת של סינוס? קוסינוס, זה אני כבר יודע, נכון? אז זה קוסינוס, אולי נצטרך טיפה יותר מקום, אז זה שווה קוסינוס של X פלוס פאי חצי, זה כי נגזרת של סינוס כבר חישבנו, זה היה דוגמה 2 או 3 או 4, כפול מה הנגזרת של X ועוד פאי חצי? 1, כי פה יש סכום, נגזרת של X זה 1, נגזרת של קבוע זה 0, נגזרת של סכום זה סכום הנגזרות, כפול 1. מה אני יכול לומר על קוסינוס של X פלוס פאי חצי? זה מינוס סינוס, כי אני מזיז אותו לאותו כיוון שהזזתי פה, אז אני לא מקבל את סינוס, אני מקבל את סינוס עוד יותר מוזז, נכון? זה מינוס סינוס. מי שלא רואה את הזזת השיפטים האלה, צריך לצייר את זה ולהשתכנע, בסדר? אז זה שווה מינוס סינוס של X. אז הנגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס, אולי ידעתם. בסדר? ברור? אוקיי. עוד דוגמה, אז זו הייתה דוגמה לכלל השרשרת. אולי אני יכול כבר למחוק את ההגדרה של הנגזרת, כבר אני חושב ש...
הפנמנו אותה. אז עוד דוגמה, שבע. בואו נגזור את טנגנס. F של X שווה טנגנס X. זוכרים איך נראה טנגנס? איך נראה טנגנס? יש לה אסימפטוטות כאלה. בחי פצי ומינוס חי פצי, היא נראית ככה. אוי ואבוי, איך היא רעדה פה. וכי אני מחזיק יותר מדי דברים. אוי אוי. נכון? ויש לה עוד... נכון ככה נראה טנגנס? כולם יודעים את זה? אוקיי. אז מה זה טנגנס X טאג? תנו לי רעיון איך לעשות את זה בלי ללכת לברזלים, בלי ללכת להגדרות. נכון. זה סינוס X חלקי קוסינוס X, זו ההגדרה של טנגנס, טאג. אז במה אני אשתמש? נכון, בנגזרת של מנה מכללי הגזירה. אז מה אני מקבל? אז זה, זו F וזו G, אז זה F טאג קוסינוס, כפול G בריבוע, פחות G טאג, מה הנגזרת של קוסינוס? מינוס סינוס, זה מה שהוכחנו הרגע. אז המינוס הזה מהנוסחה של נגזרת של מנה הופך לפלוס בגלל המינוס מהנגזרת של קוסינוס, סינוס כפול F לוג הזור. מסכימים? חלקי מכנה בריבוע. כולם עקבו איך הגעתי לזה? בסדר? אז זה נגזרת של מנה. בסדר? מה זה קוסינוס בריבוע ועוד סינוס בריבוע? אחד. אז זה אחד חלקי קוסינוס בריבוע. זו הנגזרת של טנגנס. ידעתם? בסדר? אוקיי. אני רוצה להעיר הערה לגבי כלל השרשרת. רגע, עוד דוגמה ואז אני אעיר את ההערה הזאת. עוד דוגמה אחת. איפה נרשום אותה? נרשום אותה פה נגיד. עוד דוגמה. איזה מספר? 8. אז F של X תהיה עכשיו X בחזקת אלפא. אלפא הוא איזשהו מספר ממשי. ו-X חיובי. לתחום ההגדרה. אני רוצה לגזור את זה. אוקיי? אז מה שאני הולך לעשות זה את הדבר הבא. נגדיר פונקציה חדשה, נקרא לה G של X. G של X תהיה לן של F של X. זו הרכבה. נכון? מסכימים? מצד אחד, לפי כלל השרשרת, מה זה G טאג X? זה הנגזרת של לן. מה הנגזרת של לן? 1 חלקי, אבל לא 1 חלקי X, אלא 1 חלקי מה שרשום שם. 1 חלקי F של X. נכון? את הפונקציה החיצונית אני גוזר בלי לגעת בה בתוכו. מסכימים? כפול מה? כפול הנגזרת הפנימית, F טאג X. מסכימים? כולם? אוקיי. מאידך, מצד שני, מאידך,
G של X זה מה? זה LAN של F של X, אבל מה הייתה F של X? זה X באלפא. נכון? מאידך. G של X זה LAN של F של X, אבל F של X הייתה X באלפא. נכון? אז מה זה? איך אני יכול לשכתב את זה? אלפא LAN X. נכון? כלומר, מה זה G tag X? אני נכתוב ככה. מה זה G tag X? זה לגזור את זה. אלפא הוא איזשהו קבוע, מה הנגזרת של LAN? 1 חלקי. הוכחנו. אז זה אלפא כפול 1 חלקי X. נכון? אז זה שווה לזה. זה שניהם הג'י טאג הזה, נכון? אז המסקנה היא, שאחד חלקי F של X, X באלפא, כפול F טאג X, שווה לאלפא חלקי X, זה שווה לזה. אני אכפיל את שני הצדדים ב-X באלפא, ואני מקבל F טאג X, כלומר X באלפא, טאג זה אלפא x באלפא חלקי x, כלומר אלפא x בחזקת אלפא פחות 1. אז יכול להיות שרובכם ידעתם את זה עבור אלפאים טבעיים. מה הנגזרת של x בשלישית? 3 x בריבוע, נכון? מה הנגזרת של x ברביעית? 4 x בשלישית. נכון ידעתם את זה? לא? אבל זה נכון בעצם לכל אלפא ממשי. בסדר? אז אם יש לכם x בחזקת חצי, הנגזרת שלו זה חצי. בואו נראה את זה רגע. מה קורה אם x הוא חצי? מה הנגזרת של x בחזקת חצי? x בחזקת חצי טאג. זה חצי x בחצי פחות 1, במינוס חצי. נכון? זה נראה הגיוני? כן, זה בדיוק מה שהוכחנו. מה זה x בחצי? זה בדיוק לכתוב שורש x, טאג. ומה זה חצי x במינוס חצי? מה זה x במינוס חצי? זה 1 חלקי שורש x, אז זה 1 חלקי 2 שורש x. נכון? וזה הראינו, ידנית. נכון? אז הנוסחה הזאת, שאולי אתם מכירים אותה עבור פולינומים רגילים, נכונה גם עבור חזקות ממשיות, לאו דווקא טבעיות. בסדר? אוקיי. הערה לגבי כלל השרשרת, נבדוק מה מצבנו בזמן, בסדר, יופי. הערה לגבי כלל השרשרת, כלל השרשרת בסימוני לייבניץ, אז כשכתבתי את ההגדרה של הנגזרת, כתבתי F גזירה אם מתקיים שקיים הגבול פק פק פק, ואז אמרתי מסמנים את זה או F טאג או DF ל-DX, זוכרים? ומאז בעצם השתמשנו רק בסימון הזה עם הטאג הזה, ולא בסימון DF ל-DX, אבל חשוב להכיר אותו, הוא נותן את השואו האמיתי שלו בחד ושתיים. כי אז יש כל מיני משתנים, ויש DF ל-DX, DF ל-DY, אז זה פרומו לקורס הבא. כלל השרשרת בסימוני לייבניץ, אם Y שווה F של X, y שווה f של x, וz שווה g של y, אוקיי? ואני מסתכל על ההרכבה, כלומר על g של f של x. אז מה זה ההרכבה? אז אני בעצם רוצה לגזור את z לפי x, לפי המשתנה הפנימי. אז dz ל-dx
זה מה? זה לגזור את G לפי הבתוכו שלה בלי לגעת, אז זה D, D, Z ל-DY, כפול לגזור את הבתוכו לפי המשתנה שלו, DY ל-DX. אוקיי? זה אותו משפט, האמת זה ניסוח קצת קצרני שלו, כן? לא אמרתי שזאת צריכה להיות גזירה ב-X0 וזאת צריכה להיות גזירה ב-F של X, הכל לא, כמו קודם, אני רק שיניתי את הסימונים. אוקיי? כן, מה זה לגזור? צריך לפזול כל הזמן לנוסח המקורי של המשפט. אני מסתכל על ההרכבה, אוקיי? אני רוצה לגזור את ההרכבה, איפה ההרכבה פה? G של F. כן, לא רשמתי בשום מקום G של F של X. אני רוצה לגזור את ההרכבה לפי X, נכון? אז אמרנו, זה תיקח את G, תגזור אותה, בהתעלם ממה שכתוב בתוכו, תחשוב עליה רק כעצמה, נכון? ואז תגזור את הבתוכו. אז זה מה שעשיתי פה, אני אומר, תיקח שוב ללוח הזה, תיקח את Z, תגזור אותה לפי Y, ואת זה תכפיל בנגזרת הפנימית שהייתה F, dy ל-dx, אוקיי? והיופי בסימונים האלה, שפה ההוכחה של כלל השרשרת, כאילו כלל השרשרת מצדיק את עצמו, כן? כי מה, איך נורא בא להוכיח את זה? לצמצם את ה-dy'ים נכון? זה כמובן לא הוכחה, כן? זה רק סימון. זה כמו להגיד, בוא נצמצם את הטאגים. זה לא, אסור לעשות דבר כזה. אבל זה מראה שזה סימון טוב. זה סימון שמגלם בתוכו נכונות שהיא לא טריוויאלית. אני כרגע לא הוכיח את כלל השרשרת, אוקיי? לא כרגע, אולי אני אגיד טיפה על ההוכחה שלו בהרצאה הבאה, אבל ההוכחה היא לא טריוויאלית, אוקיי? ופה היא נראית, פשוט הופך משהו לנראה נכון. זה כוחו של סימון טוב, אוקיי? טוב. הדבר האחרון שאני רוצה לעשות היום זה נגזרת של פונקציה הפוכה, גם את זה אני רק אכתוב ולא אוכיח. נראה אם נספיק גם איזושהי דוגמה. אז משפט. תהי F על ה-y. y שווה f של x, פונקציה הפיכה, ואני צריך פה גם רציפות ורציפה בסביבת x0. נניח גם כי f גזירה ב-x0, וכי F תג ב-X0 איננה 0. תכף תראו למה צריך את זה. תשימו לב שלא אמרתי פה משהו פעמיים. פה כתוב F גזירה ב-X0. זה כבר גורר שהיא רציפה ב-X0, נכון? זה משפט שהיה לנו. אבל פה אני דורש יותר, אני דורש שהיא רציפה בסביבה של X0. זה יותר מסתם רציפה ב-X0, נכון? זה גזירה רק בנקודה. ואני דורש פה רציפות על סביבה. רואים שזה לא אותו דבר? אז זה לא נובע מזה. זה לא נכון. בסדר? אוקיי. אין אז עוד למשפט הזה, נכון? אזי, הנה הוא, גם הפונקציה ההפוכה גזירה בנקודה בנקודה ההפוכה, כלומר, זאת גזירה ב-x0, אז זאת צריכה להיות גזירה בנקודה y0, שזה f של x0, ומתקיים f במינוס 1, זה מינוס 1 כתוב פה, זה הפונקציה ההפוכה, tag, ב-y0, זה 1 חלקי f-tag ב-x0.
אז זאת הנוסחה לנגזרת של פונקציה הפוכה. אוקיי? הווה נדגימה. נדגימה בזריזות. היי, פה. זאת תהיה הדוגמה האחרונה שלנו להיום. איזה מספר אנחנו? 9. אז ניקח את E ב-X. כולם יודעים איך היא נראית. האם היא הפיכה? קודם כל אני הולך להפעיל עליה משפט. בואו נראה שהמשפט מתקיים. האם היא הפיכה? כרגע לא. ועכשיו? הפיכה. היא חד חד ערכית, נכון? היא על זה, ומה ההפוכה שלה? לן. על כל הישר, נכון? E ב-X, ההפוכה שלה היא לן, נכון. בגלל שהתמונה שלה היא פלוס, היא R פלוס, אז הפונקציה ההפוכה תהיה מוגדרת רק על R פלוס, אבל היא הפיכה. כרגע, עכשיו, לא צריך לצמצם אותה. אבל צריך לציין שזה R פלוס. כמו שהיא הפיכה. בסדר? מסכים? אוקיי. אוקיי, אז איך אני מוצא את הנגזרת של E... מה התשובה אגב? מה הנגזרת של E ב-X? E ב-X, זאת פונקציה אדישה לנגזרות. תגזרו אותה, לא קרה לה כלום. עוד פעם תגזרו אותה, לא קרה לה כלום. עוד פעם תגזרו אותה, נראה? אדישות מוחלטת. אוקיי. אוקיי, אז נסמן... למה עברתי לכחול? הנה. נסמן F של X שווה לן X, אוקיי? X חיובי. זאת הפונקציה שאנחנו יודעים לגזור, נכון? ו-E ב-X זה הפונקציה ההפוכה שלה, נכון? F של X זה לן X. האם אתם מסכימים ש-F, שתנאי המשפט מתקיימים עבור F? F הפיכה ורציפה בסביבת כל X0 חיובי, הפיכה ורציפה, כן? היא גם גזירה, ונגזרתה, חישבנו, נגזרתה F טאג ב-X0, זה 1 חלקי X0 לכל X0 חיובי, וזה שונה מ-0 לכל X0 חיובי. מסכימים? אז F הזאת מקיימת את תנאי המשפט. נכון? רואים את זה? אז עכשיו אני רוצה לגזור את ההפוכה שלה. אני יודע, יש לי נוסחה. מסכימים? אז מה נגזר? רק צריך להיזהר עכשיו עם ה-X'ים וה-Y'ים. אז הפונקציה ההפוכה הולכת מ-Y'ים ל-X'ים, נכון? אז זה לא יהיה E ב-X, זה יהיה E ב-Y. לא נורא. בסדר? אז מה זה E ב-Y tag? זה 1 חלקי לן X טאג, כאשר יש קשר בין ה-Y ל-X הזה. Y זה לן X, נכון? זה ככה הם קשורים זה לזה. אז מה זה? מה זה, אחד, מה זה לן X טאג? אז זה 1 חלקי 1 חלקי X. 1 חלקי 1 חלקי X זה מה? X. אבל מה זה ה-X הזה? לן X זה Y, אז X זה E ב-Y, כי לן X זה Y, נכון? ככה ה-X וה-Y קשורים זה לזה. ה-Y זה F של X, תסתכלו במשפט. בסדר? זהו. E ב-Y tag זה E ב-Y. קצת מבלבל, אה? קצת מבלבל. צריך פשוט לקרוא את זה, צריך יכולת פזילה מסוימת, עין אחת פה, ועין שנייה על המשפט, ולהצליב שורה שורה, לראות שזה בדיוק מה שאומר המשפט. בסדר? אוקיי, אז אנחנו נעצור פה, בהרצאה הבאה, אנחנו נזכיר ונוכיח, נורא מהר, אתם תראו כמה זה לא קשה, את כל המשפטים שאיתם התחלנו את הקורס. זוכרים את פרמה ורול ולגרנש? זה בהרצאה הבאה, הם משפטים על נגזרות.